לנסות לדבר קצת על מורטון נוירלגיה, שזה יכול להתפתח לנוירומה. לפעמים קוראים לזה אינטרדיגיטל נוירלגיה או אינטרדיגיטל נוירומה. אנחנו מדברים על כף הרגל. אני אנסה לעשות את זה ככה. באינטרספייס השני או השלישי, ולפעמים בשניהם, עוברים עצבים לקצות האצבעות של הרגליים, ולפעמים, בעיקר בעקבות נעליים שהן צרות, הם מתחככים וסובלים, ובסופו של דבר מתפתחת הנוירלגיה הזאת, העצב מספיק נפגע, מתפתחת הנוירלגיה, שזה כאבים באזור הזה, ובהמשך העצב עצמו מתאבא מרוב החיכוך או מה שלא יש שם בגלל הנעליים הצרות לרוב, ואז זה הופך להיות נוירומה. לפעמים הם ממש הולכים על הרגליים ומרגישים כאילו יש להם איזה חתיכת אבן או משהו כזה באזור הזה, או באינטרספייס השני או בשלישי. תחושה כזאת של פגיעה בעצב, אז זה יכול להיות תחושה שורפת כזאת ודברים כאלה. עכשיו, אם ניגע להם באזור הזה, נלחץ על האזור הזה, אנחנו נפיק את הכאב. בנוסף, יש איזשהו מבחן שלוקחים את הרגל ומקבצים אותה, מקבצים את החלק הדיסטלי שלה, כמו שאני עושה פה, לוקחים את זה ולוקחים את זה ומקבצים לכיוונים האלה, וזה מפיק גם כן כאב. יש לזה אפילו שם לטסט הזה, אבל אני לא זוכר מהו, וזה גם עוזר לנו להבחן את הדבר הזה. אפשר להשתמש בכל מיני הדמיות, מדברים במרק אפילו על MRI כדי לוודא שזאת ההבחנה ולא איזה ארטריטיס או משהו כזה שעושה את זה, כי זה יכול להיות בהבחנה מבדלת. אבל בעיקרון זה. מוטונוירלגיה, מוטונוירומה, כאבים באזור הפלנטרי, בוא נגיד את זה ככה, באזור האינטרספייס השני או השלישי או בשניהם, באנשים שהולכים בדרך כלל עם נעליים צרות, לחיצה שם אמורה להפיק את הכאב, סקוויזינג של הרגל אמור להפיק את הכאב. בשלבים מוקדמים בנוירלגיה אפשר לטפל בזה שנותנים להם נעליים רחבות והכל, ושמים להם איזה פדים באזור הזה. בהמשך צריך להזריק כל מיני קורטיקוסטרואידים ודברים כאלה אם זה לא עוזר. כן. זהו. עכשיו, יש עוד כל מיני טכניקות ודברים כאלה שאני לא אכנס להם, אבל בוא נגיד את זה ככה, בהתחלה טיפול שמרני, אחרי זה עוברים לסטרואידים, ומדברים לפעמים על אבלציות ודברים כאלה. אבל לזה אני לא אכנס, אוקיי? זה היה קצת כמה מילים על מוטונוירלגיה שיכול להפוך למוטונוירומה. אינטרדיגיטל נוירלגיה או אינטרדיגיטל נוירומה. כמובן שאין פה המלצה רפואית, זה רק המילים. אם יש לכם תיקונים, מהערות או תוספות, בבקשה לכתוב. למדתי ממרק פה באינטרנט, תוכלו למצוא גם את זה. ואם טעיתי במשהו, סליחה, תודה רבה לכם וזה הכל.